אשת איש, שלא אשתו כמובן, נולד בן, נולד בן, אבל אין להם זה. אני מבקש לדעת אם הוא קיים פעילה ברבייה או לא קיים מצווה פעילה ברבייה. אם זה בגדרי מצווה הבאה בעבירה, אז אין מצווה. אז הוא לא קיים פעילה ברבייה. אם זה לא בגדרי מצווה הבאה בעבירה, אז הוא קיים את המצווה. משם אנחנו נתגלגל, ואתם תחשבו איך נתגלגל לשאלה האם אדם בהפריה חוץ גופית מקיים מצוות פעילה ברבייה או לא. עכשיו מזל מלא פח היה לו מקרה של בעל ואישה, והבעל רצה שאשתו תעשה הפריה חוץ גופית, הוא לא עושה. לא. השאלה אם הוא יכול להכריח אותה או לא. הוא תלה את זה בשאלה אם הוא מקיים מצוות פעילה ברבייה או לא. אז השאלה שאנחנו עוסקים בה, האם אדם שיש לו ממזר, בדרך זה נגיע כמובן לגדרים של מצווה הבאה בעבירה, זה לא המקרה, הוא רק כדי לעזור לנו לברר מתי כן ומתי לא. האם המקרים של מצווה הבאה בעבירה, מתי כן ומתי לא, האם בן ממזר מקיים או לא מקיים, ולמה? דרך זה נגיע להפריה חוץ גופית ולמקרים נוספים. שאלה נוספת שאני מבקש לדון, אדם בנה מעקה בשבת. אני מבקש לדעת אם קיים מצוות מעקה או לא קיים מצוות מעקה. אדם בנה מעקה בשבת, מבקש לדעת אם הוא קיים או לא קיים. אדם השיב אבידה בשבת, שימו קצת. אמרנו בשבוע שעבר, לא תוכל להתעלם. שאלנו, מה זה לא תוכל? אתה יכול, אתה לא, תעשו לך. אמרנו, הפשט הוא לא תוכל, אתה לא מסוגל. תורה כל כך חלק ממך שאתה לא מסוגל. האדם הזה, התורה הייתה כל כך חלק ממנו, הוא ראה אבידה בשבת, מוקצה, יזים. לא בסדר. אני מבקש לדעת, כי יהיה מצווה או לא קיים של השבת אבידה. אבל אני שואל, ממזר, בניית מעקה בשבת, השבת אבידה של מוקצה בשבת. סליחה, בניית מעקה בשבת, כן, ואבידה שאסור לגעת בה בשבת, מבקש לדעת אם קיים או לא קיים. יש דפים על הבימה, האורחים מקרב נוער ילמדו עם שיעור א', אחד אחד, חברותא, שיעור א' לא יהיה כינוס, אלא למידה בחברותא, הדבר שכבר עסקו בזה, שנה א' לחוץ לארץ, ליד השולחן כולם, אני מגיע. ברכת השם. במקרה חדש, אני שואל מה הדין במקרה הזה? שאני יודע, לרשום אותם, מקרה שיש מצווה הבאה בעבירה, מקרה שאין מצווה הבאה בעבירה. ועכשיו המקרה החדש נדון, האם זה דומה למקרה הזה או אם זה דומה למקרה הזה. ניקח שני מקרים. לולב הגזול. ולולב הגזול אנחנו נראים, אם אפשר לא עכשיו או עכשיו. ברולב הגזול אנחנו יודעים להפיץ את הבאה הזו. המקרה השני אומר ירושלמי, אדם שמוצאים מצה ברשות הרבים לרשות היחיד ואחר כך מקיים אוכל אותם בפסח. המצווה בעבירה לא אותו זמן. הוא קודם מוציא, עבר עבירה ואחר כך מקיים מצווה. אז פה אומר ירושלמי, אין מצווה בעבר. אז אני יודע מקרה שכן, מקרה שלא, עכשיו אני מגיע למקרה החדש. המשנה ביבמות אומרת, מי שיש לו בן מכל מקום פותר אשת אביו מן היבום. כלומר, אם מי שנפטר יש לו בן ממזר, אז אשתו לא חייבת ביבום. כלומר, בן ממזר מתייחס לאבא. שם על המקום אומר הרשב"א, מזה לומדים לא רק שהוא מתייחס, אלא שהוא קיים פעילה ברבייה. אז הרמב"ם סובר את הירושלמי, והירושלמי כתוב שבן ממזר מקיים מצוות פעילה ברבייה. ועל סמך הרשב"א הזה פוסק את זה הרמב"ם.
אנשים שרוצים להגיד שלפי הרמב"ם רב ריף לא קיים מצווה פאה בנדר. עובדה שהם לא הביאו את הראשון. אני רוצה שיש לנו פה מחלוקת ראשונים, קיים או לא קיים. הרמב"ם אומר שכן, רמב"ם ריף ראש אומר שלא. אבל אנחנו נלך לפי הרמה שפוסק כמו הרמב"ם. והשאלה היא למה לא, למה קיים מצווה קרוב-קרוב? הרי זה מצווה בא בעבירה. אני רוצה להביא בעיקר שתי שיטות. בעיקר הלימוד שלנו היום שתי שיטות. אבל אני שואל, הוא או הוא, למה קיים מצווה עבר בעבירה? אני יודע לפני שפתחתי את המקורות שיש שתי תשובות. תשובה אחת תהיה שיש חידוש בפור הוא, תשובה שנייה תהיה שיש חידוש במצווה עבר בעבירה. ואני יודע לפני שפתחתי מקורות. חינוך חידוש אדיר. הייתי בטוח שפה יפנו פה רצנטים. אומר המנחת חינוך, מצוות גור ורבו זה לא הביאה. מצוות גור ורבו זה הילדים. לידה בילדים זו המצווה. הביאה זה רק הכשר מצווה. ממילא לפי המנחת חינוך זה דומה לסיפור של המצה ולא לסיפור של לולב הגזול. העבירה והמצווה הם לא באותו זמן. העבירה זה הביאה והמצווה זה שנה אחר כך שיבלבו הילדים. הקריאה בשבת הם במקרה ביחד, אבל לא בחפה של המצווה ביחד. בסדר, אבל זה הגדרה אחרת. בסדר, אז זה בירושלים משתי סברות. אז לכן זה שאלה אחרת. באמת הרמב"ן אומר שאם הבגד היה קרוע, גזול, והוא קרא בבגד גזול, אז הוא לא יודע. נכון, אבל זה הגדרה לא באותו זמן. בסדר, אז יש נוסף לזה עוד דבר. אבל קודם כל יש את הסברה של אותו זמן. גם המשנה למלך אומר, מצווה ועבירה חייבים גם באותו זמן, אם לא, אין בעיה של מצווה הבאה בעבירה. עכשיו תשימו לב מה כתוב במנחת חינוך. הרב פרנק למשל צועק על המנחת חינוך. הוא אומר, מה זה מצווה? מצווה זה דבר שאתה יכול לעשות. ילדים אתה לא עושה, השם עושה. השם החליט אם יהיה ילדים או לא, והוא עושה אותה. אז איך אתה יכול להגיד לי שיש מצווה במעשה השם? מצווה זה רק מעשים שלך? לכן הוא לא מסכים לקבל את המנחת חינוך בסברה. הוא גם יוכיח שלא מתוספות, אבל בסברה הוא לא מסכים. כי הוא אומר מצווה זה מעשה שלך, ילדים זה לא מעשה שלך. לכן הוא לא מסכים לקבל את זה. אני חושב שיש לנו פה מחלוקת עקרונית, מה זה מצוות פור ובור? זה הביאה או זה הבאת הילדים? אני יכול להדפס את זה שורש המחלוקת בין הראש רמב"ם וריף לרשב"ם. הרמב"ם ראש וריף שאמרו שיש מצווה הבאה בעבירה, הם סוברים שזה הביאה. הרשב"א והרמ"א סוברים שזה הילדים. כן, שאלות ואנחנו ממשיכים. הרב נוח. אני לא מבין את הרב פרנק. מה? אני לא מבין את הרב פרנק. כן. מי עושה את כל השופר? מה? מי עושה את כל השופר? זה אתה, הפקריא הרב. יש חוקי הטבע? זה לא משנה. אבל זה חוקי הטבע שבאים באותה שנייה שהוא עושה. אז זה מוגדר שלא. אבל פה זה בא אחר כך, אז זה לא מוגדר שלא. זה לא חילוק. זה החילוק. למה זה חילוק? מה זה משנה שיהיה הזמן? וזה... החור זה מעשה השם. יש הבדל. אני עושה, אני מוציא. השאלה,
בעצם זה חוש לתוך השופר קרס אדם. מה זה? אתה מבין שיש יותר בספרה? אין לבין את הספרה? לוחשים לתוך השופר? אני חושב שיש. למה לא חוש לתוך השופר? בואו נמשיך. לדעתי יש את זה בספרה. Thank you.
בדיוק למי שיש ילדים. המקרה שאתה אומר זה הוא אנוס, אבל לא אמרנו שאין חיוב. אין חיוב אם יש בן או בת ממזר, אין חיוב אם בגירותו יש לו כבר בנים. אתה מדבר על מקרה אחר? מלכתחילה, ולכן בהפריה חוץ גופית הוא קיים את המצווה, כי יש ילדים.
גישה חדשה לגמרי. תלמידו של אבינזר, רב אברהם ויינברג ורבו שווייס. רבו שווייס אנחנו נביא פה למשילה בעזרת השם. הוא רוצה להגיד דבר הבא. בואו נגיד כבר הפרנק, אותו ספור. הוא רבוז הביאה. עדיין לא יהיה מוזבע בעברה. תשמעו טוב, טוב, טוב. קודם נביא את התלמיד של אבינזר, הרב ויינברג, ואחר כך נביא חידוש עוד יותר ענק של הרבו שווייס. בא הרב ויינברג ואומר, יש שתי סוגי מצוות. יש מצוות שהמעשה והתכלית של המצווה זה אותו דבר. למשל, נטילת נולד, אכילת מצה. זה המצווה וזה התכלית. תעשה מעשה של נטילה ותכלית לא תיפול. תעשה מעשה של אכילה ותכלית לא תיפול. יש מצוות שהמעשה זה דבר אחד והתכלית זה דבר שני. למשל, מניעת מעקב. המצווה היא אבל יש לך תכלית אחר כך, ובתכלית אתה בזמן חיוב, זה מספיק אם לחיים את המצווה. כן, הרב, אתה שליפה. גם כשיש
שלוש וכשר על יחד. שתי השלמות בשבוע שעבר. שבוע שעבר דנו על הסוכה באושוויץ, אני מבקש לתת שתי השלמות. הראה לי הרב גוסברג מיש. מספר הגאון, רבי אליעזר מנחם אייזן מיידיש, בנו של הגאון רבי צבי מיידיש בספר מחמדי צבי. לחג הסוכות עלה בידם לעשות סוכה. היו במחנה השמדה ועלה בידם לעשות סוכה. סיפר לי הרב יונגסטר, אנחנו הולכים לעשות יום עיון אצלו בקהילה, סיפרתי לו את השאלה השבועית. מתרגש כולו, סיפר לי שלפני 3 שנים נפטר מישהו מהקהילה אצלו, שורד אחד המחנות, והוא סיפר לו, לפני שהוא נפטר, שהוא היה במחנה השמדה, לא באושוויץ, במחנה העבודה אחר, היה לו מחנה עבודה, ולפני סוכות הם רצו לקיים מצווה, והם אמרו שיש הרבה קרשים במחנה. אז הם באו לנאצים, והם אמרו לנאצים, זה לא מכובד, שיהיו כל מיני קרשים זרוקים במחנה. האם זה בסדר שאנחנו נאסוף אותם ונבנה אותם כאין בית כזה, כדי שזה יהיה יותר יפה למחנה. הנאסים עשו ביניהם ישיבה וחיפו שכן. אז ישרו להם לבנות את הסוכה, ועד בהתגנבו, הם נכנסו פנימה וקיימו את המצווה. עכשיו, מתחילה להתעורר שאלה, אם יכולים לברך מישהו בסוכה? כאבר שהם שורים בפחד, שלא יראו ולא ימצאו אותם הצוררים. אם כן, אולי אינם יוצאים אלי חובתם בסוכה, ומי שמתיירא מניסטים או בנביא ולא יוצא באותה סוכה כלל, ולא תשבו כהתפדו. ואמר מייזדיש לאותם שואלים שיכולים לברך. למה? מכיוון שגם בדירתם שם מצויים הם תמיד בסכנת מוות. אבל גם הצריף הוא סכנת מוות, ממילא זה מוגדר כתשבו כהתפדו. כך פסק הרב מייזדיש, ואותם אנשים שהרב מייזדיש שאל אותם, התגנבו לסוכה וברכו לישיב הסוכה בגלל. דבר אחרון, השלמה לשבוע שעבר, כן בו. לגבי השאלה של הרב בטאט. כן, בכל, מה? לגבי השאלה של הרב בטאט. כן. לגבי השאלה של הרב בטאט עם התאורה, שהתכלית של המצווה היא זאת, האם הוא יצא. פוסקים שאומרים שאם יש מצוות של אור בשבת, מה? פוסקים שאומרים שאם יש חשמל בשבת בודק, לא, אם אתה הדלקת אותו. לא, אפילו לא יודעת, כאילו מיצור של אור. לפי הטעם של חום בעד, יוצא לרוב. לפי הטעם של שבוע. הוא שואל את זה הפוסקים שלו, הוא שאומרו לי לא כך. יוצא את המונת מצווה? לא, יש מיצור של חשמל של... הקונצרט הוא בחג עצמו. אבל לכן יכול להיות
כלפי הקהילות יעקב, שאתה יכול להכניס את עצמך למצב של פיקוח נפש, רק אם אתה עשית את המייסר לפני כן, יכול להיות שיהיה יותר בשני המקרים. אם זה אנחנו צריכים להגיע בעזרת השם למאה דקות.